שמח חברים. לפני שאנחנו יושבים מסביב לשולחן אחד, שוברים את הלמה שלכם ושותים את הביג שיל, אני רוצה לנצל את היום הזה כדי לדבר איתכם על התמכרות לגיימינג. מתי אנחנו מפסיקים לשחק בכיף ומתחילים להראות סימנים של התמכרות. בידוד חברתי, נטייה לדיכאונות וחרדות, השמנה, ואלה הם רק חלק מהנזקים של התמכרות לגיימינג. איך תדעו שאתם מכורים? אם אתם מוותרים על שעות שינה, אם כשאתם לא יכולים לשחק אתם מרגישים כעס, תסכול ותוקפנות, אם אתם מאחרים מפגישות מעבודה או עם חברים, אם אתם מזניחים את ההיגיינה האישית שלכם, זאת אתם עושים הכל כדי להמשיך לשחק בטלפון או במחשב, גם כשזה מזיק, כנראה שאתם מתמודדים עם התמכרות לגיימינג. מה אפשר לעשות כדי להימנע מלפתח התמכרות? קחו כמה טיפים. תגדירו לעצמכם זמן מראש למשחק. צאו לסיבוב, תשמרו על תזונה בריאה ולא מול המחשב. שימו את הקונסולות מחדר השינה. שלבו ביום שלכם פעילויות מורידות סטרס, כמו ספורט, מוזיקה. אז, האם אתם בסיכון להתמכרות? תיכנסו עכשיו למחשבון ההתמכרות לגיימינג, באתר של המרכז הישראלי להתמכרויות, בלינק פה למטה. ככה תהיו בטוחים.